טבלה מעניינת על ההפגנה של החרדים, עצרת החרדים, ופלא פלאים זה מופיע בפגישה הכי טובה עם התאריך, ממש מדויק, מופיע פה הפגישה הטובה ביותר של עצרת, אתם רואים פה עצרת החרדים, עצרת החרדים, מה שלא יומן, ממש מינימלי בכל התורה, ב-A-T-P-S-9-D. וכמובן שזה הייתה עצרת כנגד ממשל מינות, כפי שאומרת הגמרא לפני בית המשיח, ממשלה תהיה ממשלת מינות, ערב רב. המעניין ביותר שנופיע פה הפסוקים ממש, שם ישראל זעקו לקדוש ברוך הוא במצרים, בגלל הצרות שלחצו אותם, באשר אומר, את צעקתם שמעתי, מפני נוקסיו, ואספו כל זקני ישראל, ממש אספה של זקני ישראל בעצרת, ועוד פעם שמעתי את נקת בני ישראל, הבטחה שהשם ישמע, כלא יאומן, ללא ספק, הסרט הזאת עשה הרבה רושם למה בשמיים, ונקווה שזה יביא ממש לתשובה שמופיעה פה, וגם משיח מעניין, משיח עם התשובה, והמעניין ביותר שמופיע פה בן ישי, שאלות פה בן ישי מופיע, ממש בהגבלה לאותה הסרט שלא ספק עוררה לבבות, ולתשובה ואמונה שתביא בעקבותה את מיית המשיח במהרה בימינו, ואפילו השנה שתהיה ב-A-T-P-S-9-D.